אני רק לפני שאני מתחילה את ההרצאה שלי, אני רגע רוצה להתייחס לדברים שלך ולהזכיר עוד קנה מידה שלא זוכה להתייחסות. אני יוצא לי בימים אלה לעבוד על תוכנית המתאר העירונית של בת ים, ובת ים זו עיר בינלאומית, by definition, אני כבר אציג את עצמי, רק אני מתייחסת לזה, וזו עיר שהיא גירעונית בגלל שהאוכלוסייה שלה היא רובה עולים מרוסיה ומאוד מבוגרת, וכל התשלומים שלהם, עוד לפני שהם בכלל אומרים בוקר טוב, לפני שהם נותנים כסף לחינוך ולפיתוח ולכל יתר הדברים, אז כבר הם במינוס אדיר, וכל שנה המינוס הזה רק הולך וגדל, וכל אותו פטנט שתליה דברה עליו לא יכול לפעול אצלהם. מנסים אבל ידיה. מנסים, זה לא מצליח לגרור. כל התוכניות, אנחנו עברנו תוכנית על הדברים שהם מנסים לקדם, כי הם מנסים בכוח בכל זאת להביא כסף. הם מנסים להשתמש במנגנון הזה, והוא לא מצליח לפעול. התוכניות שמה זה מהזעזעות ביותר שראיתי אי פעם, בגלל שהיחס שצריך של הפינוי בינוי או של כל זה הוא פסיכוטי, של מגדלים מטורפים וכמויות של מגדלים אחד ליד השני צריכים לפצות על העלויות היותר נמוכות של הקרקע, ואז דברים עוד הרבה יותר קשים והזויים. אז אם, אני מאוד מסכימה עם סוף הדברים של תליה, זה נכון, אני חושבת שתל אביב מאוד השתפרה בכל הפרויקטים של המרחב הציבורי, תרמו המון לעיר, והמגדלים, ועם כל הבעיות של זיקות הנאה, עדיין המצב הוא יחסית נפלא, יחסית למקומות אחרים, שאז המגדלים הפחות יוקרתיים, שרק הרי ילכו ויתנרו, ואז יתקעו איתם, ואין איזה מעליות שאף אחד לא יכול לשלם. לא, הבעיה מזזית שהשיטה הזאת נתקעת באותם אזורים, לא רק כי רוצים לצ'פל את אותה אוכלוסייה, אלא כי פשוט לא עובד לזאת. ככל שהחלטות יותר נמוך וככל שהצפיפות יותר גבוהה, אתה פשוט מגבל דברים שאתה לא יכול לעשות. ומעבר לזה שהשוק לא בא ותופס אותם. כשנושאים עכשיו באמת את תל אביב לכיוון נתניה, זה פשוט מחזה הולך ונהיה מחזה. לא נתניה, אבל זה האזור שיש לו בקטע ההוא, אבל אם תשים מעבר את אותו נתניה, תתציל לתוך דורה, סיים, כמו שזה לפני 20 שנה. כסף פרטי לא יכול להיכנס לשם. זה למקומות האלה, הוא לא יכול לפתור אותם. מה? כסף פרטי לא יכול לתקן את המקום. למה? אבל הכסף הפרטי הולך לרשות, אז היא יכולה להשתמש בו. היא יכולה, דרך הרשות, אבל לא כסף פרטי. בסדר, אבל דרך הרשות. נכון, אבל זה מדיניות שראשי הערים בדרך כלל לא רוצים, כי זה כאב ראש. אז רק כדי לסגור את הנושא הזה, רציתי להגיד שאותם כספים שנאספים מכל הפרויקטים האלה, כשמדברים היום על איחוד רשויות והרי תל אביב וכל שכנותיה זה הרי כל אחת, אז מי לא רוצה? מי לא רוצה? מי שיש כסף, הוא לא רוצה לזה, מי שאין. אוקיי. ולכן, בשביל זה יש מי שמעל, ולכן אני חושבת שזה בהחלט משהו שאיזה מין בטם ליין שמאוד התחשק לי להזכיר אותו בהקשר הזה, כי לו הייתה המחשבה של עוד זום אאוט אחד מעבר לעיר, אז אולי יש עוד מספיק למה לעשות בדרום העיר, אין שום ויכוח. אז הייתה לי וקסלר, אדריכלית נוף. לפני חצי שנה הקמתי את משרד נחלת הכלל. אני חייבת להגיד בתור פתיחה שאני מאוד מתחברת לדברים שיואב דיבר עליהם, ורק היה לי קשה עם הביקורת הגורפת על המתכננים, כי אני חושבת שאני מכירה המון אנשים בעולם התכנון, שיומם ולילה נלחמים על אותן מלחמות. עכשיו, אין ספק, יש הרבה במה להילחם, וגם ההרצאה שלי עוסקת בנושאים האלה, החל מבין מרחב פרטי לציבורי, כי אני בחרתי דווקא לא את הכיוון הסטטוטורי, אלא רק קצת, ויותר את התקנים ואת יתר המלחמות שאנחנו נלחמים מהן, ומכיוון שכולם דיברו על זה, אז אני לא ארחיב, אבל רק תזכורת שהמרחב הציבורי הוא שלנו ובשבילנו, וכשאנחנו באים ומציגים תוכניות ומנסים לאשר דברים, כאילו כל פעם מחדש אנחנו צריכים להזכיר את זה ולא תמיד זוכרים את זה. ועם כל הטיעון של מקודם, אבל בטאבה אנחנו קודם כל עם המספרים, עם מה זה, ועם התנועה, אז כל פעם מחדש, ואני אנסה לתת כמה דוגמאות, אז איך לפעמים משהו בכל זה מצליח. למה לא נראה את כל העושר הזה, וכאילו באמת, אני לא יכולה לקרוא עוד פעם כתבה, כל פעם מסתכל למישהו אחר,
שמותחת ביקורת על אדריכלי הנוף, למה הכל נראה אותו דבר, למה משעמם, למה אנחנו לא יכולים להיות כמו חו"ל, למה ולמה ולמה. ואנחנו גם שואלים את אותם שאלות הרבה פעמים, ואפילו ברחוב הכי הכי שיקי במדינה, כל המאמצים נעשו, פותחו פרטים מיוחדים, אפרופו מיזמים משותפים עם חברת אקרשטיין, פותחו כל מיני דברים מדליקים, מלא הדמיות, מלא חלופות, מלא רעיונות, ובסופו של דבר, גם רחוב שנקין הוא פרטים סטנדרטיים לגמרי, שפרטים סטנדרטיים זה משהו שאני חושבת באופן אישי שהוא נפלא, והביא המון ניקיון ושקט להרבה מקומות, אבל מה כל הכיף במשהו שהוא אחיד ושקט, אם אין את המקום שמצליח להיות מיוחד ובולט ושונה, ומקומות כמו שנקין, או באופן אישי יצא לי לעבוד על המושבה האמריקאית, מתחם היסטורי שאני מיד אתייחס גם לספר אנקדוטות מתוכו, שאנחנו אמרנו, אוקיי, הבנו פרטים סטנדרטיים, בסדר, דווקא מאוד יפה, מודרני, מינימליסטי על הרקע הזה, יבלטו המבנים ההיסטוריים, ורק אמרנו, בתמונה ההיסטורית יש עמוד תאורה כזה, שכמו שאנחנו מכירים, הם מתחמים וכל וזה, משהו אחד נאזכר בכל זאת, בפרטים הסטנדרטיים של הראשונים, היה עמוד היסטורי, רק אחד, שבאמת, אני בשום מקום, בשום מצב, לא הייתי מסכימה לשים כזה בפרויקט שאני חתומה עליו בסופו של יום, והצענו רק דבר אחד שבאמת נעשה אחרת. ואנחנו היינו ממש בשלבים האחרונים של הביצוע של הפרויקט, ונערך סיור של הנהלת העיר בפרויקט, וסיפרנו על הכל, ואיך שיפצנו ברחובות, ומיד אספר עוד קצת על המושבה, אבל ככה בדרך ממש לסיום, שאלו אותי, אוקיי, ומה עוד מעניין? איזה עוד דברים עשיתם? איזה עוד פרטים? ואני צעירה, תמימה, נאיבית, סיפרתי גם על עמוד תאורה, איך מצאנו אותו ואיך נלחמנו ואיך עברנו את ציונה ואיך עברנו את... מה? זה מומן מאיזה כספים? ציבור. ציבור. ובאותו רגע, בלי לנקוב בשמות, הר געש התפרץ, שחרגנו מפרטים סטנדרטיים ו... הייתה הרגשה שמלחמת עולם עומדת לפרוץ. אני הייתי בחודש מיני או משהו כזה, ועליי אי אפשר היה לצעוק, כי לא מקובל לצעוק על נשים בחודש מיני. אז מנהל הפרויקט שלי, מסכן, חטף על הראש ברמות שקשה לתאר, ואני באמת לא האמנתי שהעמודים האלה ישרדו, אבל הצלחנו בסופו של דבר. אז מדי פעם, וזו מלחמה אחת, סליחה, ברור שרק אני מסתובבת ברחוב ויכולה להעריך את המלחמה הזאת, אבל... את יודעת שגם לשלם לאדריכלים זה עכשיו בזבוז כספי ציבור כרגע. לשלם לאדריכלים? על תכנות. על תכנות, כן. אם הצלחת לחסוך בתשלום, זה... בסוף חוסכים את כספי ציבור האלה. אז אני רוצה לתת דוגמה לעוד תסכול מהעבודה היומיומית. אנחנו בראשון לציון בהיסטוריה, איפה שמצאו את המים, בזכותם לסמל העיר יש את מצאנו מים, אחרי כמה שנים שסחבו מהכפרים הערבים הסמוכים מים ככה בנודים על הראש, ואת המקום הזה אנחנו באמת, היה לנו חשוב, באמת אנחנו מודעים לכל הבעיות ולא אוהבים להשתמש במים בכל מקום וכן הלאה, אבל דווקא במקום הזה הסיפור של המים היה מאוד חשוב לנו, ובחרנו להשתמש בו, עברנו את כל האישורים, תקנים, משרד הבריאות, מי שלא היה צריך חתום על הפרויקט, ובאמת זה מהדברים האלה שאתה שם בהדמיות ורק רוצה לראות ומקווה שבאמת יהיה בפועל. ואז יום אחד מספר לי אחד מחבריי שהוא בא עם הילדים שלו לשחק ככה בבריכה, שקראנו לה מראש בריכת שכשוך, זו הייתה by definition ההגדרה שלה, ופקחים מסתובבים ומחלקים דוחות למי שנכנס לבריכה. ומאוחר יותר זה התקדם, אתם רואים את השלט, חומרי טיהור במי המזרקה, אין לגעת במים, סכנת טביעה, בעומק של 5 סנטימטר, שבכוונה לא עברנו אותם. אבל זה לא היה השנים, זה הציבור השנים. כי הציבור תובע כל דבר, ואין שום אחריות להורית, ודיברו על זה יום וברדיו, אין אחריות הורית. בעומק של 5 סנטימטר... אם ילד קטן משנתיים הזה, ישר אימא שלו טובת יריעה, ויש סכנים. אוקיי. וצריך... זה פחד מטורף, הם מפחדים... אז תהיה באחריות המשתמש. הם רוצים ומפחדים מטורף, הטביעות המטורפות.
ויש לך הרבה עורכי דין שמלווים את הציבור. אז אפרופו הצדקות ותירוצים, אני חושבת שזה אחלה הצדקות ותירוצים, וברצינות, אם העירייה לא יכולה לעמוד מאחורי בריכה בעומק של 5 סנטימטר, אז באמת... לא, וגם אפשר לעשות הגבלת גיל, כי גם כשנכנסים לבריכת שחייה, ילדים קטנים לא... יש מציל, בארץ המציל לשבת במציל, אם לא תולים אותו, בשוויץ המציל לשבת קורא ספר, כי זה לא מעניין, כי זה לא חשוב, יש אחריות הורית. בארץ אחריות הורית פשטה את הרגל. והתביעות ועורכי הדין טובים את הכל, והם כולם מסתרים, את יכולה לציין המון פרים, הם נתבעים לא עושה ככה. אז אני חושבת שארצות הברית הרי לוקחת אותנו בהליכה, בנושא של התביעות. גם שם לא ליבררתי, אבל כשאת מסתובבת שם במרחב הציבורי, את רואה דברים שלא יורדים משום תקן ישראלי. נכון, אבל אני גם בררתי, כי המקום שלנו גם כן מקום צולה. אוקיי, בשם אחרי... יש לי שאלה, מישהו מכיר ילד שטבע בריכה במרחב הציבורי? מישהו מכיר ילד שטבע בריכה במרחב הציבורי? אני לא חושבת שיש לי איזה תקדים. אפשר לבריכה לילדים מעל גיל שנתיים, אבל לדעתי זה יותר עניין של התחזוקה והניקיון והסדר. בעומק של 5 סנטימטר, בוא נשים את הדברים בפרופורציות. זה שלולית, הרי ברחוב כשיש שלולית היא בעומק של 5 סנטימטר. ואין שלט, ומותר לילדים להיכנס ולבעוט עם המגפיים שלהם. לא, לא, אבל הסיבה שהחליטו שזה לא תהיה יותר סיבה מרווחת שחשוב, זה לא בגלל סכנת תביעה, זה בגלל שצריך לתחזק. זה כתוב שם, גם סכנת תביעה. אני יכולה להגיד לך למקום מסוים בדוקרנים, אם במצדק, שאנשים טבעו את אריה על הרסל בדוקונים, למה נתקע להם, למה יש להם פאנצ'רים בגלגל שהם נסעו לדוקונים כי הם לא שמו לב לדוקונים? כתוב. למה השבט לא מספיק גדול? אני עוברת לנושא הבא. גם בגלל קרבה הרי הבריכה שם עם פתחים. לא, זה בגלל קרבה. זה בגלל דיין קרבה. למה? הוא רצה, כי הוא תכנן פסל. חשוב להבין, הפקר מובימה היא לא מוכר עם פסל. זה פסל, יש לזה תקנים אחרים. זה כמו במושב, זה מגע. ההבדל במתקן משחק לפסל הוא תקנים אחרים לגמרי, ושל אלמנט מים ופסל זה תקנים אחרים. אז אתה מנסה למצוא צידוקים ולקרוא לדברים שלך בשמות מתחתמים, כדי שזה יעבור אישור, אז זה עובר אישור, ובסופו של דבר מגיעים פתחים. עברתי נושא. אני רוצה להדגים עוד שני דברים מהמושבה האמריקאית. כשקיבלנו את התכנון, שהוא בעצם של שני רחובות ושצ"פ, אז כמובן שמחנו, יופי, יש שצ"פ לשכונה הקטנה וההיסטורית הזו, ומיד נרקמו במחשבותינו, המון רעיונות, המושבה האמריקאית. כן, אילת, שלבים, מתחם נוגה, יפו. ומיד תכננו בוסתן. אגב, בנוגה עשו שפף ולא עשינו אותו בזיקת ענן, ובגלל זה הדיירים עכשיו סגרו את זה בגדר. איפה? בנוגה. בנוגה? המתחם קרן בין נוגה לזה, לא עשינו את זה כזיקת ענן כשפף, והם לא יכולים כאילו לפתוח את זה. התושבים כאילו של נוגה עצבנים על זה, והם כאילו דיברו איתי, ובאתי את זה עבדה, והם לא... את מדברת על דוויליץ'? לא, אני מדברת על הקרן. אה, אוקיי. אבל שטח פרטי פתוח במדינה, וכך למעלה זה כאילו... אבל אין, הם סגרו את זה, אז למה הם סגרו את זה בשער? כי אפשר לפתוח למדינה. נכון. שטח פרטי פתוח. אז תראו לי לסגור אותו בשער? לא, פתוח, כן. אני לא יודע מה כתוב את הכנה. לא, אבל זה... לא, פתוח. אני לא ראיתי, אף פעם שער שהוא... מה? כן, אבל שהוא פתוח לציבור. שפה פתוח לציבור, גם אם הוא זיקת ענן. רק אם יש לך מדרה של זיקת ענן. יש לך... יש לך גם באקירוב, באקירוב, אז יש... נעמד מחרב את המצגת. סליחה. לא, אני הכי בשמחה, אין לי שום בעיה. אבל לי שם ככה. דיון זמני. אמרתי לך, אמרתי לך, אני לא מזמינה אותך, ואתה אמרתי, למה? יאללה, דברים, תגידי את זה בשקט. אוקיי, אז מה שקרה זה שכל החלומות שלנו על בוסתן ומתקני משחק וכן הלאה נגנזו, כי במקום הזה יש פלישה, ואחרי שהצלחנו להגיע לעוד איזושהי הסכמה עם המוסך שעורם שם פירושים וכל מיני דברים, אז הצלחנו להרוויח עוד קצת שטח, אז את הפלישה הזו איכשהו הצלחנו טיפה לסדר, אבל כל הפלישה הזו עדיין פה. אז מה שבוצע בסופו של דבר בפרויקט... אז הנה, אתם רואים בצד ימין את הפולש, אוקיי? אתם מזהים את החניה שראיתם כל זה, כן, כל זה נהיה לא חוקי. אז שיקבל את זה? כל זה בעצם בשטח שהוא ירוק ושבא. זה התיישנות. כל האזור הזה הוא בעצם שטח ירוק ושבא. עכשיו, אם תראו, יש פה עוד רחבה קטנה שהיא נטולת פלישה,
אבל כבר אמרו לנו בעירייה, אין מצב שאתם מפתחים את זה, כי זה יהיה רק ונדליזם, ורק מי שהפולש הזה, הוא יתנקה לכם להכל ויהרוס את הכל, אז גם את זה אל תבצעו. בקיצור, שפאפ לא יצא מזה. ולא נמצא כסף, למרות כל הפרויקטים, אנחנו נותנים פרטים שבנו שם לפנות את השפאפ. אז נשארו פרטים. אבל, אני רגע מתקדמת, מצאנו פוטנציאל אחר. ובמקור היה מתוכנן פה המשך של כביש ומבנה ציבור, ואנחנו כשרק נכנסנו למקום הזה אז אמרנו, למה צריך פה עוד כביש? הרי זה בסך הכל שכונה פיצית, גם ככה הם נורא מסכנים מכל המבנים ההיסטוריים שלהם, הרחוב מאוד מאוד צר ואין אפילו מקום למדרכה, אז עכשיו תהיה להם פה עוד תנועה עוברת. עשינו כמה שיתופי ציבור בשכונה, ואחד הדברים המרכזיים שהתוכנים דיברו עליו זה עניין של עומס תנועה, אז עוד להעמיס עוד רחוב היה בכלל הזוי. בסופו של דבר עשינו ספירות תנועה וגילינו שבאמת יש פה תנועה מטורפת מיפו לתל אביב. איזה רחוב זה התנועה? אפשר לראות? זה אורבך ובר הופמן. איפה אור? זה אורבך וזה בר הופמן. ומה שהצלחנו זה לשכנע א', להפוך את כיוון התנועה של הרחוב הזה כדי שלא תהיה תנועה עוברת, וב', לבטל את המעבר הזה. עכשיו, מכיוון שאין פה, אין פה חניה, זה הכל מפנים היסטוריים ואין מקום ברחוב, אין כמעט כלום, אז כן משמשנו פה חלק מהשטח באופן זמני כחניה, ופה יש חניה. אבל, ולא היו שום תוכניות לבצע כרגע, שום מבנה ציבור שמה לא נדרש היום. אז הצלחנו לשכנע שזה בעצם מקום נהדר לחורשה זמנית. ומכיוון שאת השצ"פ לא ביצענו, אז את התקציב הסבנו לפיתוח של כיכר עירונית, זמנית. אז אני מאוד מקווה שהחוק בארץ פועל ושהזמני הוא הכי קבוע, אז בינתיים שצ"פ אין, אבל כיכר קטנה שמדי פעם רואים פיקניקים על הדשא, ילדים משחקים, וזה גם חלק מאיזשהו ציר ארוך יותר שמיד אני אראה אותו, אז יש לו גם עוד חשיבות מעבר. במסגרת עבודה לציר ירוק שאין קינוגה, שאתם יכולים לראות את התוואי שלו, שבגדול במקור הוא עבר בצורה כזו, לינקולן, שנקין, נחלת בנימין, פלורנטין, אזור סדנות האומנים, המושבה האמריקאית, ומסתיים בנוגה. יצאנו לדרך, התחלנו לצעוד את הכמה קילומטרים האלה, וגילינו כמה נקודות מעניינות. אז אחד זה פוטנציאל אדיר שבכלל לא היה בתוכנית מלכתחילה, וזה שצר במסילה שלו. אבל לא עובר איתו בתוך פלורנטין? לא, גם וגם. אז על הדרך נתקלנו בשצר במסילה, זה בעצם התוואי ההיסטורי של מסילת הרכבת, שעמד זנוח כל השנים, ומשמש חלקו כחנייה, חלקו ככה סוג של בלגן. ואז התברר שבעצם לכולם יש תוכניות על המקום הזה, וגם תעבור פה רכבת הקלה, וגם יעבור פה כביש, וגם כמובן שמיד חשבנו שהנה סוף סוף יש מקום בתל אביב לייצר שצ"פ, ועוד שצ"פ לינארי, ושעוד מחבר כמעט את רוטשילד לים, כאילו אין דברים כאלה. אז הצלחנו להכניס את זה לתוך התוכנית, ולא יכולתי שלא להראות את זה בהקשר הזה, אבל מה שבאמת רציתי לספר פה בהקשר הזה, זה הקשר בין מתחם לוגה למושבה האמריקאית. הלכנו, והגענו למקום שאי אפשר היה להמשיך ממנו, כי יש הפרש בו של כמה מטרים בין המושבה האמריקאית לנוגה, ובין לבין היה שטח שעדיין לא פותח. אז לשמחתי, המקום הזה... נגמר סגורות, את יכולה להוסיף לסגור. לא נכון, הם פשוט בבנייה, הם בבנייה. לא, הם נגמרו בבנייה שם. זה לגמרי בתוכנית שאני... סגור לגמרי. לא, אין מצב, אני כאילו בקשר עם קיבל אשכולות על זה עדיין. הייתי שם בני שבוע. אני חושבת שהם פשוט לא עשינו את זה. אני רוצה מאוד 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 לקוות שהם עדיין עושים את זה. זה הבעיה עם הציר שלי, על זה הם מתכוננים. איבדו את המפתח. סגור מאוד. אני לא בטוחה שאותו דבר, כי פה לא היה מתוכנן שערים מלכתחילה, והיה המון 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 עבודה משותפת. גם שם לא. זה שוב לאותה אוכלוסייה, את שוכחת למי... אני לא שוכחת בכלל. אבל השפ"פ כן פתוח, אין שער במושבה, וכן אפשר להיכנס לשם. מהצד השני כן, מהצד שלי השני. אז למה אתם חושבים ש... עכשיו הדרגות סגורות. לא, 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 אני אומרת, למה לתושבים זה יהיה אסון אם יהיה פתוח לנוגה, אם זה כן פתוח למושבה? כי זה יפו וזה לא יפו. נוגה זה לא יפו.